אני רוצה לספר לכם על מישהו שהתחיל לו ביום בהיר אחד ניתוק, בלי שום הסבר הגיוני, סתם פתאום בום באמצע היום, הוא לא לקח כלום, לא עשה משהו מיוחד, ממש בלי סיבה. הוא הלך להמון בדיקות רפואיות, ואחרי ששאלו לו הכל פשוט אמרו לו שזה נפשי, והוא השלים עם זה שיש לו כנראה איזושהי מחלת נפש, לא ברור ממה, לא ברור למה, לא ברור איך, והוא נשאר עם המון סימני שאלה. הסוף הוא שבסופו של דבר הוא יצא מזה. הוא הגיע אליי, הסתבר שזה דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, עקב חרדה מאוד גדולה, כמובן שהסברתי לו את כל הדברים, ובסופו של דבר הוא יצא מזה. בסרטון הזה אני רוצה לספר לכם מה קרה לו, מה עשינו ואיך הוא יצא מזה. בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר הדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. ובסרטון הזה אני רוצה לספר לכם על מישהו שעשה איתי תהליך ואני מכירה באופן אישי שסבל מדה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה בתקופה של ניתוק מאוד חזקה, ולקח גם כדורים פסיכיאטריים והצליח בסוף לצאת מהתחושה הזאת, ואני רוצה לשתף אתכם איך הוא יצא מזה, באמת גם במצב שהוא הגיע, כמעט המצב שהוא הגיע מאוד קשה, כי אחד מהכדורים שהוא קיבל, הוא קיבל 2 כדורים, ואחד מהם באמת היה מאוד מרדים אותו, ולכן הוא היה מאוד מדוכדך ורדום וקצת מרחף במובן הזה בגלל הכדור, שאגב באמת תוך כדי התהליך גם הפסיכיאטר המליץ לו להתחיל להפחית בכדור הזה, וברגע שהוא הפחית והפסיק עם הכדור אז הוא היה הרבה יותר ערני והרבה יותר אנרגטי, ואז הוא הצליח להרגיש יותר טוב את ההצלחה של העבודה שעשינו עד אז. אז הוא באמת יום אחד בעיר התחיל להרגיש ניתוק, ואז הוא אומר, איך זה הגיוני? איך? בלי שום טריגר, משהו מיוחד. ובאמת זה לא יכול להיות הגיוני שפתאום זה נופל מהשמיים, התחושה הזאת של הניתוק בלי שום הסבר. צריך להיות טריגר או איזשהו משהו שמוביל את המוח לתחושה הזאת. במקרה שלו ככה אחרי שאלתי הרבה שאלות וככה בחנתי את הסיטואציה לעומק, הבנתי שמדובר בשילוב של מחסור בשינה, תקופה מאוד לחוצה, יחד עם גם שינה בשעות לא קבועות, אם כבר הייתה שינה, אכילה בשעות לא שעות, גם מחסור במזון. זאת אומרת, הגוף היה ממש במצב מאוד הישרדותי, עם סטרס מאוד גבוה שנמשך לאורך זמן. ככה זה היה תקופת מבחנים ותקופה מאוד חשובה בחיים שלו, וזה ככה היה המרכז שהוא פשוט הזניח באיזשהו אופן את הגוף שלו, ובאיזשהו שלב המוח שלו הרגיש שכבר יש סכנה הישרדותית, והפעיל את המנגנון ההישרדותי, שכמו שהסברתי כבר בהמון סרטונים, המנגנון ההישרדותי הוא המנגנון שיוצר את החרדה ואת הניתוק, והוא נכנס לפעולה ברגע שהוא מזהה משהו כמסוכן, כסכנת חיים. והמוח פשוט זיהה כבר את המחסור הזה בשינה ובמזון ואת הסטרס, שבעצם כל הדבר הזה מאוד משפיע על הגוף, והמוח הבין שהוא חייב להיכנס למצב הישרדותי, כי יש פה סוג של סכנת חיים, זה משפיע כבר בצורה שהיא מאוד לא טובה ופוגעת בגוף, והוא הפעיל בעצם את המנגנון ההישרדותי הזה, כך שברגע אחד, בלי שום סיבה, בלי שום דבר שקרה, בום, מופעל המנגנון הזה. אגב, אני גם מוסיף שככל הנראה זה גם היה בגלל השפעה של כל מיני חומרים לריכוז, בעצם כל הריטלין והטנט, כל הדבר הזה שכנראה גם היה שם את העירוב של זה, שזה ללא שינה וללא מזון, ובכלל עם כל מה שהיה שם מסביב, בוא נגיד זה ממש מתכון לאסון, ופשוט מתכון לאסון להפעיל את המערכת ההישרדותית ולגרום להתקף חרדה מאוד חזק, שבעצם אנחנו נחווה אותו או כהתקף חרדה או כבר ממש כתחושה של ניתוק. אז באמת הוא הלך לעשות את כל הבדיקות הרפואיות, הכל היה תקין, הכל היה בסדר, מה שהגוף שלו היה צריך סך הכל זה שינה, מנוחה, אוכל, הוא היה צריך בעצם רגע להתאפס ולהתאזן, אבל ברגע שהתחיל ההתקף של הניתוק הזה, מה שקרה זה פשוט חרדה וסטרס מאוד גדולים, מה שעשה בדיוק את הפעולה ההפוכה ממה שהגוף היה צריך באותם רגעים. הוא קיבל כדורים פסיכיאטריים שעזרו לו טיפה לאזן את זה, אבל הוא הרגיש שזהו, הוא משתגע, הוא איבד את זה, הוא עכשיו יצטרך להתאשפז בית חולים פסיכיאטרי, והוא איבד את מי שהוא היה, והוא לעולם לא יחזור להיות מי שהוא היה. אחד הסיבות כמובן גם היה זה שהוא לא הבין באופן הגיוני למה זה קרה, כאילו מה הסיפור, איך זה הגיוני בכלל שדבר כזה יקרה לי, כנראה זה איזושהי מחלת נפש.
אבל לא, כמו שאני אומרת, יש היגיון מאחורי הכל, יש סיבה לכל דבר, ובהתאם לזה, כשאנחנו מוצאים את ההיגיון ואת הסיבה, גם יותר קל לנו לדעת איך לטפל. דבר ראשון היה צריך להרגיע אותו, כי הגוף שלו, כל מה שהוא היה צריך, זה פשוט מנוחה, ובמקום מנוחה, מה הוא קיבל? סטרס יותר גדול, לחץ יותר גדול, הנה אני משתגע, אני מאבד את זה, זהו, נגמרו לי החיים. במקום זה, צריך מנוחה, ולכן קודם כל עבדנו על להרגיע. הסברתי לו כמה פעמים למה זה קרה, איך זה קרה. היה מאוד חשוב לי לתת לו את הוודאות והביטחון שהכל בסדר, ולהסביר לו גם למה זה. בהתחלה היה לו קשה לקבל את זה, אך באיזשהו שלב כשהוא התחיל באמת לקבל את המידע הזה ולהבין שזה מה שזה. אז באמת פתאום הייתה הקלה הרבה יותר גדולה, ולאט לאט הוא חזר יותר על החיים שלו. עכשיו, הוא באמת שמר על החיים שלו כמו שהם, אבל עדיין היו דברים שהוא היה נמנע באיזשהו אופן לעשות, כמו לדוגמה לצאת לדייטים. אז הוא עדיין היה חי את החיים שלו, הולך לעבודה וחברים וזה, אבל הוא לא היה יוזם דברים שהם מעבר לשגרה הבסיסית. דוגמה, לצאת לדייטים זה סוג של לשבור שגרה. מבחינתו לצאת לדייטים זה כאילו כבר איך אני יכול לתפקד שם בדייט כשאני בתוך התחושה הזאת של הניתוק. אז כמובן יצאנו דווקא כן לצאת לדייטים, כן להפסיק לחשוב על זה, כי בסופו של דבר לא הייתה שם שום בעיה, חוץ מזה שהוא מאוד נלחץ מזה והתעסק בזה, ודווקא לשחרר את זה, לא לחשוב על זה, וכן לעשות דברים שעושים לי טוב, שאני אוהב, שאני שם, באמת מאוד עזרו לו לשחרר את זה. יחד עם זה, כמובן, הגוף שלו היה צריך מנוחה. ברגע שהתחיל הניתוק והתחושה הזאת והחרדה, היו כמובן מחשבות טורדניות שחזרו בלופים, אז כמובן שהוא קיבל כלים להעלים איך בעצם להתמודד עם מחשבות טורדניות האלה ולהוציא אותם מהשורש כדי שהם ייעלמו. וגם הייתה שם כמובן חוויה טראומטית, הפעם הראשונה שהוא הרגיש מיותק והוא הרגיש שזהו עומד למות ומה קורה לו, התחושה הזאת, אז באמת גם בזה היה ככה טיפול דרך התת מודע, ולבנות את הביטחון ואת האומץ. אז כמובן שעשינו את כל התהליך הזה, גם עם הכלים שיש בקורס, שבאמת הוא תרגל, והיה צריך לתרגל כל זמן, כי אין מה לעשות, אם רוצים תוצאות מהירות, צריך לעבוד מסביב לשעון, ולא לחכות לפעם בשבוע שיש פגישה, ובנוסף גם הוא היה צריך ליווי רגשי, כי באמת היה שם פחד מאוד מאוד גדול, שהיה לו קשה לשחרר, שהיה לו קשה להבין שזאת לא מחלת נפש, זה רק פאניקה, זה רק סטרס, צריך רק להירגע, שהסיבה הייתה מחסור בשעות שינה ומזון, כמובן שהוא אמר, אבל יצא לי הרבה פעמים שנגיד לא ישנתי טוב, או לא ישנתי מספיק, או לא ישנתי נגיד כמה ימים, בגלל העבודה או עניינים, או לא אכלתי, או לא זה, אבל זה לא קרה לי. היה צריך כמובן להסביר לו שבאמת, אז לא משנה מה היה אז, זה משנה מה קרה כאן, ופה כנראה זה היה דקה אחת יותר מדי, וגם בנוסף השילוב של הטיפות, כדורים של הריכוז, שזה גם באמת יש לזה הוראות מאוד מאוד ברורות שחשוב לישון טוב וחשוב לאכול טוב, באמת, וחשוב להצמד להוראות האלה, אגב, כי ברגע שלא נצמדים זה מה שקורה. ובאיזשהו שלב באמת הוא הבין דברים יותר התבהרו לו, והוא הבין באמת מה באמת קרה לו ומה באמת גרם לזה, ועם התרגול של הכלים אז ככה הוא קיבל תוצאות מהירות והשתחרר מזה והצליח לחזור לחיים שלו ולהרגיש הרבה יותר קליל ומשוחרר ונינוח. והדבר הכי חשוב בדבר כזה זה באמת לשחרר את הפחד מזה, לשחרר את הפחד מה אם זה יקרה לי שוב, לשחרר את הפחד שזה יחזור או שאני אשתגע או שיאשפזו אותי, כל הדברים האלה, בעצם לשחרר את כל הפחדים. ברגע שכל הפחדים משתחררים אז גם מרגישים הקלה מיידית, מרגישים הרבה יותר טוב וחוזרים לחיים עצמם. זאת המטרה הסופית. בסופו של דבר, מי ששואל איך פשוט לצאת, זה אומר בעצם להפסיק לפחד מכל דבר שקשור לזה. אם הסרטון הזה נתן לכם מוטיבציה, עזר לכם, נתן לכם תקווה, תעשו לייק ותשאירו תגובה כדי שזה יגיע לעוד אנשים ויוכל גם לעזור להם ולתת להם תקווה ולהגיד להם שהכל בסדר, אפשר לצאת מזה. אם אתם עדיין לא עוקבים אחריי, אז לחצו עכשיו, יירשם כמנוי והתחילו לעקוב אחריי וניפגש בסרטון הבא. ביי!